נעשה ככה. שלום לכולם ולכולן. בוקר טוב, ערב טוב, ולא משנה מתי אתם צופים במפגש הזה. שילחמו לכולנו כמה שיותר טוב, כמה שיותר מהר לקרואים שי צבא, אנחנו במפגש מספר 6. משהו כזה, בקורס כלכלה לחשבונאיות גו. אנחנו רוצים להמשיך לדבר על אינדיקטורים כלכליים ועל מאפיינים מיוחדים בחברה הישראלית ולתרגל קצת בדרך. אחרי שדיברנו לא מעט על ג'יני, אתה מכיר את ג'יני? ג'יני זה מהסופרנוס, לא? הייתה איזה ג'יני מהסופרנוס, נכון? היה איזה משהו, היה איזה משהו, איזה ג'יני. אחרי שדיברנו על לורנסיה, שזה שם של מכונית אה... רומנית. ואחרי שדיברנו... על המשמעויות ב-GDP פר קפיטה בישראל, לאור ההבדלים והסוגים באוכלוסייה, אז אנחנו נמשיך הלאה ונעבוד על דבר שאתם אישית מאוד אוהבים, והוא המאפיינים של החברה הישראלית בהיבט פערים במאפייני האוכלוסייה. קצת את זה גם לגבי השתתפות בשוק העבודה וכן הלאה, אז בואו נדבר על זה בהנחה שאני יודע נכון שאנחנו באינדיקטור כלכלי מספר 7. So, ואז נסכם אותם כמובן ונמשיך הלאה. Aha. אז יש לנו כאן שאלה מנחה מרנינה, שאומרת, שייקו, תגיד, איך קרה מצב הכי יקר, שמצד אחד, האינדיקטורים הכלכליים, באופן כללי, כשמסתכלים על סטידי סטייט, על התנהלות המשק הכלכלי הישראלי בצורה רחבה, הוא חיובי, יעני. צמיחת GDP משנה לשנה, צמיחה ב-GDP פר קפיטה, מתואם לגודל אוכלוסייה וכו'. ומן הצד השני יש גם אינדיקטורים כלכליים שליליים משמעותיים, במיוחד בהיבט פריון לשעת עבודה, GDP פר וואר וכו'. אז מה שאנחנו אומרים זה חלק מהעניינים כאן קשורים ללכידות חברתית. זאת אומרת, זה לא רק העניין של לחלק יש יותר מזל ולחלק פחות, המאפיינים של האוכלוסייה הם כאלו שבהגדרה יוצרים נתק בינם לבין היכולת להשתוות לפלגים אחרים באוכלוסייה דרך מאפיינים שקשורים לאמונות, אורח חיים, דברים מן הסוג הזה, והנה. בישראל יש שתי קבוצות, ואפשר אולי לפלח את זה עוד יותר ברמה האתנוגרפית, שנבדלות בצורה מאוד משמעותית במאפיינים שלהן מהאוכלוסייה הכללית. והן מופרדות, מובחנות מהן, גם בהיבט הפרמטרים הכלכליים, אבל חשוב לי רק להגדיר את זה, לא רק בהווה, אלא ברמת פוטנציאל ההשתכרות והתרומה בתוצר, לאורך זמן. אז חלקים, לא כולם, בחברה הערבית מוסלמית, וחלקים בחברה החרדית. עכשיו, אני אומר חלקים, כי אנחנו פסיפס. קל מאוד להגיד, חרדים לא עושים, חרדים לא... זה משתנה. אבל כשאני מסתכל על הפרופורציות בקרב האוכלוסיות הללו בהשוואה לאוכלוסייה הכללית, אתה כן יכול לזהות מאפיינים שבהם אנשים מסוימים לא פועלים באותו, נקרא לזה אגב גם בקטע טוב, בתלם הסלול הקונבנציונלי שמוביל אותך ל... איזשהו ספקטרום תרומה לתוצר ולכלכלה שמקובל באוכלוסייה הכללית. אנחנו נסביר, או נגדיר את המאפיינים האלה. תראו, בהרבה מקרים האוכלוסיות הללו, אני לא מכיר כל כך איך זה עובד בחברה הערבית, אבל בחברה החרדית אני מכיר בקטנה. וכן, יש מערכת חינוך נפרדת. המערכת הזו, כולנו מכירים את הסיפור, הלימודי ליבה וכולי, היא לא מוטה ולעיתים, תלוי בהקשר, גם מונעת למידת כלים רלוונטיים לשוק העבודה. זה בהגדרה, מטיל, זה לא רק מוביל לפריון ושכר נמוכים מהממוצע, אני רוצה לרגע לייצר קצת הברה יותר מרכזית מזה. נוצר כאן סוג של חסם מובנה שמטיל או יוצר קושי ביחס לשיפור המצב לאורך זמן. כי זה לא עניין של, אוקיי, אנשים מסוימים הם בעלי יכולות יותר נמוכות, או באופן כללי עם תפיסות אחרות, אתה מראש מסליל אותם לדרך שהיציאה ממנה למקומות הכלכליים היותר מקובלים מבחינת השתכרות ופריון תהיה מאוד בעייתית. לא רק שהאמונה שלך בהרבה מקרים לא מתואמת עם אותן שאיפות, גם אם אתה משנה את טעמך, אתה נמצא בנקודת מוצא נחותה משמעותית, ולמרות שאפשר... תמיד להתגבר, בואו, אתה יוצר פה חסם, אוטומטית, פוטנציאלית, סטטיסטית, אתה חוסם. וההגדרה, חלק מהאוכלוסייה, לא כולם, אתה יודע, יש כאלה שיוצאים מהחברה החרדית, שומעים DMX, והולכים ומרוויחים מיליונים. אבל כמה כאלה יש? לא יודע, אין לי סטטיסטיקות. יש לך סטטיסטיקה על חרדים שחזרו בשאלה, שומעים DMX ויש להם מיליונים? כי בטוח יש כאלה, בטוח. בטוח יש, בטוח, בטוח אתה תמצא חרדלש, שזה חרדי לשעבר, שתופס אותו, I'm Slim shady, I'm drill shady, כל היום וזה. אבל באופן כללי, האוכלוסיות האלו שמרניות, יש כמובן, וזה, נדבר על זה עוד מעט, גם חלקים בחברה שמונעים מהם לשנות את אופן ההתנהלות ברמת החינוך וברמת ההשכלה, בסדר. מעניין. אגב, זה מדהים לגלות <coughs> עד כמה הפסיפס של אותה חברה, בהקשר הזה, חברה חרדית, הוא באמת uh, מגוון. כלומר, זה מתחיל ממצב של ישיבה תיכונית וכאלה, שזה די סטנדרטי, למצב של ישיבה ממש, ומצב שבו אתה לומד, אבל אך ורק תורתך אומנותך, למצב שבו אתה לא יכול להתקבל לאוניברסיטה בלי השלמות מאוד מהותיות. יש כאן מגוון מאוד רחב, אז זה לא נכון לבוא ולהגיד ש... בצורה מאוד כוללנית וגורפת שהאוכלוסייה החרדית או פלח כזה או אחר בסקטור של החברה הערבית המוסלמית לא נחשף בכלל לכלים שיאפשרו לו להשתלב בשוק העבודה, אבל you know, כשזה מספיק רחב זה משמעותי. אגב, שאלה גדולה שנשאלת בהקשר הזה, תמיד כשאני חושב על זה, ברמה היותר אישית פרסונלית, זה דווקא איך היה אפשר למנף את הכלים שהם כן לומדים לשוק העבודה, ו... אני לא יודע אם זה קיים, אם מישהו מכיר בהפקה אז תעדכנו אותי. למשל העולם של לימודי המשפטים. אתה לא באמת צריך, בזהירות רבה אני אומר את זה, כי המציג לא משפטן, לימודי ליבה כדי ללמוד משפטים. היכולות האנליטיות שיש לחלק מחברי האוכלוסייה הזו בפן המשפטי הן מטורפות. אחיינים שלי הם חרדים, מה זה חרדים? הם לומדים וזה, אבל הם חרדים. והיכולת שלהם להתרכז לאורך זמן בסוגיות שהן סבוכות, הם לקחו את זה יותר לעולמות של קצת פוליטיקה וזה בצד של, של החול, זה מטורף וזה לא דומה בכלל למה שאני מכיר. עכשיו, מה שיש לי גם הכנית אחת שהיא לקחת ריטלין, אבל השאר, החרדים הבנים, תקשיבו, היסטרי, ואני לא אומר שהם מתיימרים לייצג את כל האוכלוסייה, ויש התפלגות נורמלית, אני מניח, של אה, היבטים וכישרונות, וגם אחי מאוד חכם ואשתו מאוד חכמה, שזה גם קשור לעניין, אבל זה שאתה אשכרה כמקצוע הכי לומד, תחשוב על סוגי היכולות שזה מפתח לך, גם אם לא בהקשר טכנולוגי, so to speak, או כלכלי, so to speak. זה מעניין? אני לא יודע, אני חושב שזה אובדן לעולם המשפט, אבל אולי אני טועה ויש מסלולים כאלה, בכל מקרה. כן, רבנים כן, רבנים, כן רבנים רבנים זה כסף. אם אתה רב העיר, זה קטע. יש תפקיד של רב העיר, שזה סבבה, זה כסף לא רע. אתה מקבל, זה תקציב ממשלה, תקציב ממשלה. רב העיר זה מוסד. נכון, לא יש, פוטנציאלית נקרא לזה כך, כי אני לא יודע, יש כסף שחור בעסקאות האלה, אבל זה נכון בכל בעלי מקצועות חופשיים. מה, שיפוצניקים תמיד מוציאים לך חשבונית? יאללה. עכשיו, זהו, שאם יש הון שחור, אתה לא מודד אותו במסגרת הפריון, לגמרי נכון. ואתה גם מפסיד ניסים, ואתה מפסיד הרבה היבטים בהקשר הזה, ואתה גם אולי נותן לו תמיכה שלא מגיעה לו, יש כאן הרבה סוגיות. בואו נתייחס לכל זה. עוד היבטים שקשורים לזה שאתה יוצר לא רק פוקטיות יתר, אלא גם מחסום, זה העובדה שמדובר בהרבה מקרים באוכלוסיות ש... לאור לכידותן הפנימית, מקיימות פערים מאוד גדולים מהחברה הכללית. כי ערים נפרדות, בוא, בני ברק, שכונות נפרדות, דברים כאלה, אז זה הרבה יותר קשה לך להיטמע בחברה בכללותה. אתה רואה את זה, אגב, בהרבה הקשרים. אתה רואה את זה, פעם זה היה, אגב, לדעתי זה כבר לא כל כך קיים, ובטח שאני לא אנתרופולוג לדון בנושא, אבל הייתי רואה את זה בחברה הרוסית. עולים מרוסיה וזה, היית רואה אותם כל הזמן ביחד. היום כבר אין כל כך דבר כזה, לפחות ממה שאני מכיר, עדיין קיים. אגב מגורים ביחד הכל וזה, כי... יש שכונות. יש שכונות מסוימות. אני זוכר שאני גדלתי ממש בעליות הראשונות, ואגב, אני מאוד יכול להבין את זה, מבחינת הנטייה להיצמד לידוע ולמוכר ולחזק אחד את השני וכולי, זה נשמע לי מאוד הגיוני. אבל אני אומר, בעוד שההיבטים האלה של יצירת קהילה יחסית סגורה ומצומצמת, יכולה לסייע לחבריה ברמה מסוימת, אגב בטח שברמה האישית, כי פתאום אתה חלק מקהילה פוטנציאלית תומכת, הרי שהעובדה שאתה לא מתערב ולא מתערב ולא מתערבב בקהילות אחרות ובאוכלוסיות אחרות, יוצרות פער, יוצרות ריחוק, ובהגדרה, אתה רוצה לקבל מישהו לעבודה, אני לא אומר שכולנו כאלה, אבל יש נטייה מאוד טבעית להיצמד למוכר. אז אם אתה לא מכיר, ואם לא נחשפת, וסליחה שאני אומר את זה, למה שתקבל חרדי לעבודה, או למה שתקבל ערבי לעבודה, אם אתה מרחיק את עצמך ממנו? בדרך כלל זה מה שקורה. אגב, שוב, היום אנחנו בסיטואציה שהיא סופר רגישה ומורכבת, אבל אני זוכר על עצמי, עד גיל משהו כמו 24, 25? לא זוכר. עד איזה גיל 27, כל המידע ממנו הייתי ניזון. לגבי האוכלוסייה הערבית בי פאר, כל החברה הערבית במדינת ישראל, היה מידע מחדשות. ועם מה שדיברו בבית, פתאום עברתי לעמק יזרעאל, הייתי שם מרצה בעמק יזרעאל, וגיליתי את העולם הזה של החברה הערבית, חברה הערבית הישראלית היפה. עכשיו, זה חלק מהעניין, זה סיפור אישי מאוד, אבל זה בא ואומר, עד שאתה לא נחשף, ועד שאתה לא נפתח, בהגדרה אמור להתקיים ריחוק, וריחוק גם מקשה על יצירת הזדמנויות וקשרים שבסוף... הם סוג של בסיס לפוריות מסוימת, מאוד הגיוני. לא בכל עיר. לא בכל עיר, אתה צודק, אבל איפה אתה גם? ברמלה. טוב, שם זה מה? הכל ביחד, לא? זה משהו אחר. זה ערים מעורבות. לא, זה... זה ערים מעורבות. אבל אני מדבר איתך שאני הלכתי לבקר חברים שלי בכפרים וזה, אנשים מדהימים. אנשים פשוט מדהימים. ולא הייתי חושב על זה כשהייתי בזה, בתוך הקומבייה שלי. אבל, אבל למה אין ריחוק? ריחוק? כי אין את ההפרדה, בדיוק, שוב, פוטנציאלית, אני לא אומר, תמיד יש בעיות ויש תקופות של מתחים ויש כזה ויש כזה ויש כזה. אבל מבחינת הבסיס ליצירת מכנה משותף לאורך זמן, אם אתה מפריד, זה קל. זה כמעט כמו להגיד, הרבה יותר קל לי ללכלך על מישהו מאחורי הגב שלו, זה הרבה יותר קל. אותו רעיון. אני לא רואה את הבן אדם, אני לא מרגיש אותו, אני לא יודע מה המשמעות, קל מאוד לבוא, לפרש, לסלף, בטח שאנחנו מאוד אוהבים להתלהם וכן הלאה. שוב, לא מדבר על הסיטואציה הנוכחית, שהיא מאוד בעייתית להרבה אנשים, היא גם מגוון סיבות ברמה האמוציונלית, אני מדבר על לאורך זמן, קחו עשורים אחורה. אי שירות צבאי, בסדר? גם זה מוסיף נדבך מסוים בהיבט הפילוג בהיטמעות בחברה, ובטח שזה הרבה יותר חזק בתקופה הנוכחית, נכון? היום זה כבר ממש נהיה, אתה מרגיש שזה כמעט נהיה אמת מידה לבוא ולייצר סוג של שורה של מה השירות הצבאי שלך והאם הוא משמעותי. מעניין לראות איך זה יתפתח, אבל כמובן שזה משפיע כפול, גם מבחינת זה שאם עשיתי צבא, אני רוצה, אני מעריך יותר אנשים שעשו צבא וואטאבר, וגם בהיבט זה שהצבא תלוי כמובן בתפקיד, לא אם אתה הולך, אה, אני אלכת לקריאה כאילו, מה... מה את חושבת? כאילו, לא אם אתה כזה, אבל אם אתה באמת משרת בבסיס, עגור, עניינים, פה ושם, לא משנה, בטח אם אתה לוחם וכן הלאה, אתה יוצר סוג של קונקשנים וסוג של קשר עם אנשים שאולי לא היית מכיר בנסיבות חיים אחרות. אז זה סופר משמעותי. שיעור תעסוקה נמוך, זה גם כמובן קשור, קשור לחרדים, קשור לעתים לנשים מוסלמיות, ושיעור עוני גבוה. כי בחברות האלה, כמחצית מתחת לקו העוני, ואז אתה מוסיף ואומר, דינר קוראים לך, נכון? נכון, דינר? כן. דינר אומר, שייקה, שם יפה. כמחצית מתחת לקו העוני, שימו לב, על פי נתונים מדווחים, קריצה. מה זה על פי נתונים מדווחים? שבתכלס, ברגע שאין לנו כאן מסלול העסקה מסודר, ובמקרים רבים חיים ברמה מסוימת על כלכלת קומבינה כפועל יוצא, אז גם הנתונים בחלקם לאו דווקא סופר סופר מדויקים בהקשר הזה. היה איזה סיפור, סיפר לי המנחה שלי, אני לא... אבל הוא עולה לי בצורה מאוד אה, לא מסודרת, אז אולי אני אזכר בו ואני אספר עליו בצורה יותר רהוטה, אבל יש סיפורים שקשורים למצבים כאלו. הפערים בין הקבוצות הללו, גם פלגים אחרים שאולי אתם יכולים להצביע עליהם ברמה האתנוגרפית לבין יתר האוכלוסייה, הם יוצרים גם שונות גדולה בשוק העבודה, במערכת החינוך, בהתאם ברמת ההכנסות. עכשיו, אם זה לא מספיק, אז יש כאן עניין של גורם שמכפיל את עצמו, כי ברמה הדמוגרפית, כשאתה מסתכל לאורך זמן, מי האוכלוסיות שהן מביאות יותר ילדים, חרדים, ישפחות מוסלמיות וכן הלאה, טריפוליטאים, כן? אה, איך הכנסתי את הטריפוליטאים? אה, אוכלוסיות שאתה יודע. מישהו פה טריפוליטאי? אתה? אה. זהו, אתה מכיר את זה. אתה מכיר את זה. מה זה החלצ... הפקסר... מה כאילו, מה קורה? מה, מה זה ה... פקטורי 54. לא, גם לאימא שלי יש עשרה אחים. מה קורה עם זה? What's been up, dog? כאילו, מה, מה, אתה... זה באמת הייתה תוכנית להשתלט על העולם? כאילו, מאיפה זה בא? מישהו כאן לא טריפוליטאי ויש לו 12 דודים ו... לא, אוקיי. די! כמה אנשים? שיק! רמה גבוהה, אז רגע, אתה חלק מהעשרה בגרעיני? לא, אה, אוקיי. טוב, זה יכול להיות, להכי יש שישה ילדים, והוא עצר כי הוא התגרש. בסדר? קיבל ברקס. קיבל ברקס בגירושים, לך תדע, זה היה מגיע לאיזה שבע שמונה קל. מדהים. לא, אח בארץ, אח החרדי. פרופ... אבל הוא... הוא תורם לתוצר, פרופסור למתמטיקה, אם הוא היה הולך להייטק <ע> היה <ע> מגדיל לנו את ה-GDP שם על השמיים, עוסק בקריפטוגרפיה וזה. טוב, כן, לא הוא חכם באמת, הוא לא איזה... וואי, אחי, אתה לא יודע איזה חמוד הוא, אבל הוא חכם מדי, אני לא יודע אם הוא היה מסתדר, אתה גם חכם, אין בעיה. אבל נניח כל העגלות והזה, הוא לא היה מבין איך לאכול את זה. כי לא, יש, זה לא שהוא לא הוא מורה, יש לו לא אנשים יותר חרפים, פחות חרפים, זה ככה בכל דבר. אבל אנשים שלומדים תארים במתמטיקה, הם בהגדרה באים ממקום קצת אחר, ושוב, אולי אני מכליל, אבל אתה יודע, אתה לא בא למתמטיקה כדי שיגידו לך א', ב', ג', בוא, כל היום אתה חופר הוכחות, מי בא לשם? החמש יחידות שיוציאו מהקיי כ... בתור צ'יפסים, זה, זה מי שבא, זה כאילו הפתיח. כן, הראש עובד אחרת לגמרי. שמע, ויש לי אחיין, ש... אחיין שלי גם, הבן שלו, לומד מדעי המחשב. מוציא הצטיינויות וזה. אני זוכר, למדתי בזמנו, מבוא למדעי המחשב ושפת C, קיבלתי 80, יצא לי הנשמה. הבן אדם כאילו מפליץ אלגוריתמים. לא, לא ברור כאילו הקטע של ה gtp הזה שיש לאנשים בראש. <laughs> אבל זה, זה מטורף. זה מטורף. זה מטורף. בדרך... <laughs> את כל ה... הנה, חבר'ה מהתוכנה וזה. כן, יהיה דברים אחרים. יהיה לי טוב זה. מומחה בכתיבת פרומפטים, אתה יודע, כי זה יעלה ברמת מורכבות. בשל... דקה. כי אם אתה היום יכול לייצר תוכנה סופר בקלות עם פרומפט קטן, עכשיו השאלה הגדולה היא, מה, איזה רעיון מטורף אתה יכול לחשוב ולבנות עליו פרומפט? זה, זה כאילו תהיה השאלה על פניו. אני, אני בהיסטריה מה, מהדבר הזה בקטע טוב. אני חושב שזה בא לי בדיוק בזמן שאני על התפר שהולך לעשות את כל הכסף, ואז אתם, ואז אתם לא מעניין אותי, אתם יחליפו אתכם, הכל טוב. סתם, למרות שיש כאלה שאומרים שדווקא המקצועות שהם יותר עסקיים, מה עשית שם? דווקא המקצועות שהם יותר עסקיים, לעולם ותמיד תהיה בהם נגיעה אישית בגלל רגולציה ובגלל אמון. שני הדברים האלה יהיו חסם מאוד משמעותי על פניו, אני לא עתידן, לגבי המשמעות של ההתפתחות הטכנולוגית על המקצוע הפיננסי, שוב, בגלל שהוא בטבורו, יש בו הרבה מאוד חקיקה. בדיוק, זה לא הייטק לא קלאסי, אתה מבין? בדיוק, זה לא לפתח מוצר או לתת שירות ספציפי או משהו כזה, פייננס זה כסף, זה רגולציה, זה דברים כאלה, זה שקיפות, זה הקשר ממשלתי, זה מוניטרי, זה מאוד משמעותי החוצה, אוקיי. שאלה תשע, אתם אוהבים שאלות? כתבתי לכם שאלות. השאלה שלנו עוסקת בלכידות חברתית. כיצד צפוי, שאלה מה זה קלה, כיצד צפוי... למה לשאול שאלות קלות? שואל אותי טריפולי, אני אספר לך. שואל שאלות קלות כדי שהחבר'ה בבית שצופים במהירות כפול שתיים, אני פה איתכם, שתהיה לכם תקווה בחיים האלה, בסדר? שתדעו. יהיו במבחן גם שאלות קלות. כיצד צפוי עידוד הכשרה מקצועית של חרדימוס במסגרות רלוונטיות להשפיע על הלכידות החברתית והתוצר? מי שטועה בזה צריך לעבור מסלול, יש uh, מדעי התזונה. גידול בלכידות חברתית ותוצר, קיטון בלכידות חברתית ותוצר, קיטון בלכידות חברתית וקיטון בתוצר, לא צפוי לחול כל שינוי בלכידות החברתית או התוצר, שכן לא ברורה השלכת שילוב החרדים בשוק העבודה. כל יתר התשובות שגויות. ביי. מה להמשיך? לא, אבל זה לא חמש. יש כאן כתבה משנת 2021 שקשורה לזה, לא עניתי כאן על התשובה, אני רואה, אבל כמובן שהתשובה הרלוונטית היא ז'דיל אחת. עכשיו. לא צריך באמת הנמקה מיוחדת, ההכשרה תשפר את היכולת להשתלב בשוק העבודה, היא תקטין את עוצמת המחסום, היא תעורר בו סדקים, יש בזה יתרון. אם תצליח לסגור את הדלת, תזכה בפרס. מתנת, בוריק סאסי בלמו, אור יהודה. סלחת? פותחת. חבר'ה, אתם מכירים את בוריק סאסי בלמו באור יהודה? הוא קשור מאוד לאינדיקטור כלכלי 8. לא! מתי את באה איתי לאכול בוריקה? את יודעת מה זה? את לא יכולה לאכול את זה בטח. בוריקה, אני אספר לכם בבית, זה מאוד חשוב שתדעו את זה בתור כלכלנים, בוריקה זה בצק דק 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 דק, שמים בפנים תפוח אדמה או ביצה, מתגנים את זה בשמן עמוק, שמים את זה בחצי לחם עם מלא חריף, וטוחנים את זה. מסוגלת? כבד לך. אני, אני מת על זה. אני אוכל לחם שלם, ואז למחרת, לא רוצה להגיד. אינדיקטור כלכלי 8, ריכוזיות ויוקר מחיה. אבל אתה מכיר את בוריקס הסיבלה מאור יהודה? אני לא יכול, אני בלי ריטלין. אתה מכיר אותו? אתה חייב לבוא. לא, עזוב אותך, אור יהודה, אני אומר לך, סאסי בלאמו, הוא קורא לעצמו מרכז הבוריק, מי ישמע, אתה יודע? אוקיי, שארד אאוטו סאסי בלאמו, אם אתה צופה בזה, אם אתה עוקב, סתם. אז אינדיקטור כלכלי 8, ריכוזיות ויוקר מחיה. תראו, אם יש משהו שמשקים קטנים אמורים להיות דפוקים בו, באופן טבעי, זה ביצירת תחרותיות. למה? כי אם המשק מאוד קטן, מאוד קשה למצוא פוזיציה של הרבה מאוד עסקים ומיזוגים, רכישות, יצירת פירמידלות שליטה כאלה, בהרבה מקרים יוצרות מכפיל כוח שנוצר כמעט באופן טבעי, או כמו שאתה אוהב להגיד, טריפולי. כסף נמשך לכסף ועוצמה נמשכת לעוצמה. השוק הישראלי הוא די רווי במונופונים, במונופונים? נמצאתי מילה חדשה. מונופונים, הרבה מאוד פונים. מונופולים, מונופסונים, אוליגופולים, פירמידות פיננסיות שקרסו בחלקן. זה אומר שיש ריכוזיות, וריכוזיות, מה לעשות, היא אחד מהגורמים, לא הגורם היחידי, בוא, קל להגיד ריכוזיות, ריכוזיות, זה לא רק, יש השפעות עולמיות, מקרו-כלכליות, הכל בסדר, אבל הרבה יותר קשה להיות תחרותי במחירים, כשיש ריכוזיות, והדוגמה המאוד שחוקה, איזה דוגמה הכי שחוקה הייתה בעולם להסרת מגבלות שקשורות לריכוזיות, וההשפעה שלה על רמת המחירים בענף שירותים מסוים. מה הכי בולט בפער? תקשורת. מה היה במייקרוסופט לפני? עכשיו יש בלאגן עם אפל, אתה יודע? כן, אפל בבלאגנים, בעיקר בארצות הברית. עם החנות אפליקציות ועם הנעילה לאקו-סיסטם ודברים כאלה, יש להם הרבה... הם מגיעים... תראה, יש עניין של ברכה שהופכת לקללה בשלב מסוים בהרבה הקשרים של החיים וגם בהקשר עסקי. כשמסתכלים על אפל בראייה של השוק העולמי, אז נניח היא מחזיקה באזור ה-25% משוק המובייל, שזה לא כל כך הרבה, זה הרבה, אבל זה לא כל כך הרבה, ולכן בראייה עולמית אין כאילו איזשהו far cry כזה. אבל אם אתה מסתכל על זה בראייה של ארצות הברית, אתה מדבר על 70% מהשוק סדר גודל, ובקרב הצעירים אתה מדבר על אזור ה-88% עם האייפונים, זה מטורף. 88%. ועכשיו אתה צריך למצוא עשרה אנשים עם אייפון סדר גודל כדי למצוא אחד עם גלקסי שיושב בצד ובוכה? אה. יש משהו בזה. עכשיו... יש כל מיני דוגמאות שנתתי כאן לגבי השוק הישראלי, שוק החשמל, למרות שקצת התחיל בו מהלך של תחרותיות, אתם מכירים את זה? נכון. אבל יש עכשיו, דרך המיסרגז נדמה לי יש, ויש אלקטרה, יש משהו. בוא נחפש, בוא נחפש. זהו, ספקיות חשמל בשוק הישראלי, בוא נראה פה. בואו נראה עם השוק הסיטונאי וזה, בואו ניכנס לפה. הנה השוואת מחירי חשמל מכל הספקים, קבלו. תשתית של עוד שונה. הנה, המסרגז, סלקום אנרגי, פרטנר פאוור, זה קטע? סלקום ופרטנר? אלקטרה פאוור, פסגז חשמל, כן, הנה, קיבלה רישיון לאספקת חשמל, הכל זה אספקת חשמל. נכון, בוא נראה מה עוד יש כאן. חשמלניק, אסקו ישראל, הבוררת. איפה אני רואה את התעריפים פה? הם לא נותנים תעריפים? אני רוצה לראות, אולי אנחנו נעבור ביחד. מסלול פאוור, הנחה קבועה באורך כל, לאורך כל היום, חמישה אחוז, שישה אחוז, שבעה אחוז. טוב, לא יודע. נחזור לעניין, מנסים לעשות, אני לא יודע, כמה כאן אה, עברו לספקיות החשמל האלטרנטיביות? זה לדעתי מסוג הפריטים שלא בדקתי את זה, באמת מעניין לבדוק את זה אמפירית, אבל זה נראה מסוג השירותים שאחוז הנדידה בהם נמוך, כמעט ולא משנה מה תעשה, כזה עניין של הרגלים. אתה רואה את זה, אגב, כמובן... נכון, אבל כשאתה רואה את זה גם במערכת הבנקאית, עוד יותר בולט. עכשיו יש את הבנקאות הפתוחה ועניינים, אתה יכול לעבור בקליק, לא מכיר הרבה שעוברים... אין לך כוח. הסטטוס קוו בייס הוא מה זה חזק. כן, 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 לא, זה גם... לא, גם הקטע הוא שסבבה, אתה יוצר בנקאות פתוחה. אבל לא באמת הגדלת, בטח לא באופן ניכר, את מספר השחקנים בשוק הבנקאי. סבבה, יש לך בנק 1-0 וכאלה. אגב, אני שקלתי לפתוח חשבון בבנק 0 סתם כדי לראות, פתאום אני קולט, אתה לא יכול לשלם מהם למס הכנסה. אז מה? אתה נותן לי מוצר זה, טסטינג, פיילוטים, מה, מה קורה שם? אי אפשרות לשלם של מס הכנסה, אין להם את הכפתור הזה. אתה נכנס לאתר של רשות המיסים, אתה אומר, אני רוצה לשלם דרך הבנק, אין שם uh, 1-0. כן, אתה יכול דרך האשראי, אבל אם אני רוצה ש... לא, כאילו, לשלם מהחשבון אני רוצה, אתה לא יכול. כאילו, הם לא... זה לא זה. עכשיו, כשאתה כמוני 500 דולר לשעה, אתה לא יכול עכשיו להתחיל לשלם בכרטיס אשראי, ויש לך מקדמות מס הכנסה 60-70 אלף בחודש קל, לפי המס שולי. אתה לא... חבל. יש את בנק אופק. קואופרטיב שיתופי. נראה לי קצת, שוב, אני אומר את זה ברמה אישית, לא, לא לצטט אותי מדעית, נראה לי קטע מעניין, כי מצד אחד, אתה רוצה, אתה צריך לשלם אלף שקל כדי לקנות מנייה בבנק ולהיות מסוגל ליהנות מהתנאים, מצד שני, לא לגמרי שקוף וברור לי מה התועלות מלכתחילה, כלומר, אני מעריך שיש, כי הבנק אמור לנתב את כל כספו, את כל העודפים שלו, לשיפור רווחת הצרכנים. וזה לא משהו שקורה בבנק רגיל שאמור לשרת את בעלי המניות. בנק אופק, בוא אני אראה לך, בנקאות קואופרטיבית, שיתופית, בוא תסתכל פה, בנק אופק. בוא תיכנס, אני אקנה לך. מניה, תתחיל לעבוד. בוא ניכנס. Okay. אנחנו המהפכה הבנקאית, הנה, תראה רואה, רואה? <laughs> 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 עכשיו בוא נראה. שאלות ותשובות, בבקשה. הבוטית של אופק. מה זה אני זמין לשיחה? למה וואטסאפ? אני רוצה משהו זה. טוב, מה מקבלים? הנה, קבל, בנק אופק. קבל, הנה. ותגיד לי אם אתה מבין לגמרי בצורה ברורה מה התועלות, אוקיי? כדי לפתוח חשבון אתה משלם אלף שקל, אוקיי? והם טוענים שאתה חוסך פחות, יותר מאלף תוך פחות משנה. אתה מקבל כרטיס אשראי, אתה מקבל ביטוח בריאות קבוצתי, אתה מקבל אפליקציית פמילי ביז. פמילי ביז זה אפליקציה שאוספת לך נתונים על המידע הפיננסי, לה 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 לה. קצת מזכיר לי, איך זה נקרא? רייזאפ, אין לי מושג אם זה באותה רמה או לא, יותר טוב, אין לי מושג. מה עוד? אתה מקבל מנוי לשנתיים בחינם, ואז כנראה אתה צריך לשלם, איזה כיף. ייעוץ למשכנתה, בסדר. ביטוח בריאות קבוצתי, אתה יכול להירשם שזה יתרון מסוים. מה עוד? כרטיס אשראי, עם תור מלא מעמלות כרטיס, בסדר? אבל אתה משלם על המועדון, 3.90 בחודש, בסדר. מועדון הטבות, להגיד לך דוגרי? שוב, אני לא אומר uh, שאני מבין הרבה, אני סוקר את זה ככה מאוד קצר איתכם. לא אהבתי. לא, אתה אהבת? אני לא אהבתי. אם היית אומר, לי, סתם דוגמה, בסדר? פיקדון בנקאי, ריבית תמיד, קבועה, או לפחות לשנים הראשונות, או וואטאבר, פריים פלוס חצי, סתם זורק לך. בסדר? הלוואות, תמיד בריבית, לא יודע מה, פריים. משהו כזה מאוד מאוד ברור. פטור מעמלות ללא יודע כמה זמן, או עד להחזר ההשקעה במניה, או וואטאבר. אתה לא נותן לי את זה, זה קצת מרגיש באוויר, מאוד יכול להיות שזה סופר משתלם, אני לא שופט, אבל זה רק פשוט... זה לא לשנה, זה אלף שקל לכל החיים. השאלה היא לכל החיים של מי? שלך או של הבנק? כי בגסות רבה... זה חלק מהעניין של ריכוזיות במשק הישראלי, ואני נותן את זה ברמת התחושה, לא ברמת האינפורמציה המסודרת, שגם ניסיונות לכאורה לייצר הקלה בריכוזיות ובעומס היעדר התחרותיות, היא מקבלת ביטוי בצורה חלקית בלבד, זה מרגיש מעט מדי, זה מרגיש מאוחר מדי, וזה מרגיש לא מספיק אטרקטיבי. בסלולר זו שאלה גדולה, קודם כל היו נסיבות מאוד חזקות מבחינת רגולציה, אבל מעבר לזה היה far cry מאוד ברור לגבי התועלות, כלומר בשירותים בנקאיים היום אתה נמצא כבר בסיטואציה, שוב אני לא מתיימר להגיד שאני מכיר את כל הענף, אבל משתמש ביתי פוטנציאלי, שלם עמלות, לא אומר שלא, לפעמים גם ריביות, יכולות להיות, להיות גבוהות, אבל אם אתה מתנהל בצורה חכמה, לא בהכרח זה משהו שמשנה משמעותית את סל הוצאותיך. אני לא יודע, אני אומר את זה בזהירות רבה, כי זה מאוד תלוי בפרופיל התמהיל המוצרים הבנקאיים, אבל ב... כן, כן, אבל הלוואה, אבל הלוואה היא בסוף עניין של פרמיה סיכון וכולי, אתה יכול להגיד, כן, אפשר להקטין קצת, אבל זה לא יהיה כמו הפער העצום שהיה, בין העלות ששילמת, אתה לא מכיר את זה, לא היית בדור הזה, לדקת זמן אוויר, לבין העלות לבין העלות האלטרנטיבית של הפקתה וכן הלאה. נוצר כאן מנעד כל כך רחב בין השווי של המוצר לבין מה שאתה משלם עליו, זה היה היסטרי. אני זוכר את התקופה הזאת, אני מקבל מורות עד עכשיו. הייתי בצבא, חייל צעיר כמוך, בסדר? אז לא היה פייסבוק, לא היה כלום. אני רוצה להכיר מי שאני מדבר איתה בטלפון. בסוף אחרי שבוע אומרת לי, הכרתי מישהו לא רוצה, השבוע הזה של שיחות טלפון בלילה, אלף שקל! לא אמיתי, זה היה מאוד שקלים. כן, אלף שקל, נכון? אלף שקל, נכון. אז שם היה פער, נכון, זה אני חושב שזה הבסיס להכל. כשיש לך מוצר שהמחיר שלו מנופח בצורה מאוד קיצונית, אם הבלון הזה מתפוצץ, ופתאום מייצרים רפורמה שפותחת את התחרותיות וכולי, אתה רואה דברים הזויים בצד השני. היום יש לך מוצר, אתה יודע, 4G באיזה 19 שקל. אז יש לזה, כן, יש לזה כמה הסברים, תראה. הסבר אחד בא ואומר, תראה, כשהמחיר הוא סופר מנופח, אז אתה תרוויח הרבה פחות, אתה תחתך, אבל אתה תשרוד. היבט שני אומר, ברגע שיש אינטרנט מהיר, אז היום כבר יש להם מנועי צמיחה אחרים, שקשורים לתכנים, שקשורים לחבילות, שקשורים לזה, עדיין, עדיין. אין ספק שהם נפגעו בצורה סופר חזקה, ויש כאלו שיצאו מהשוק הזה. מי היה ביצרניות הקטנות, שבקושי כבר שומעים עליהם? לי אפילו היה פעם... נכון. נכון, היום פרטנר. היום היה אפילו, שכחתי, לא, היה איזה, היה אפילו יצרן, איך שכחתי את השם שלו? רגע, רגע. לא, היה מישהו שהציע, אתה משלם עלות חד פעמית של איזה 100 שקל או 79 שקל, אני לא זוכר, יואו, איך שכחתי את השם. ואתה מקבל סים קארד, TAT, אז, בזמנו, כשלא היה אינטרנט שצורך כל כך הרבה תעבורה, הייתה לך איזו חבילה של איזה עשרה ג'יגה לחודש, בסדר? שוב, היום זה כלום, אבל אז היה בסדר, אני מדבר איתך כשהייתי צעיר. וחוץ מהמאה שקל חד פעמי, הדבר היחידי שהיית צריך לסבול, זה שאם מישהו היה מתקשר אליך, היה הג'ינגל של החברה עם פרסומות. תחשוב. מה? לא, לא גולן, לא גולן. תחפשי לי בבקשה בהפקה, תחפשי לי בבקשה בהפקה, קו, סלולרי, חינם לכל החיים, פרסומות. בואו נראה אם הוא ימצא לי. a -tone. ידעתי שאני לא מדמיין. בואנה, וזה לפני עשר שנים כמעט, אחי. קבל. זה היה אחד המיזמים, אחי, שמאוד עניין אותי ברמה של מודל עסקי, היה נשמע לי לא סביר. a -tone. הלקוחות לא משלמים, אתה משלם רק 99 שקל וזהו. מי שמתקשר, ממתין לפרסומות. עכשיו, עשיתי את זה... היי! עשיתי את זה לאימא שלי, וזו הייתה הפעם הראשונה בחיים שראיתי את אבא שלי מתעצבן עליי באמת. זה נחמד. תחשוב על זה שאתה משלם את זה, אתה לא שומע פרסומות, רק הצד השני שומע את הפרסומות. זאת אומרת, אתה חוסך כסף על חשבון אי-הנוחות של המתקשר. זה קטע די מטורף. אגב, היום לא היה מצב שדבר כזה בכלל היו חושבים עליו, כי מי מדבר היום בטלפון? אז עוד הייתה תקופה שזה כן היה עדיין נפוץ, זה היה תקופת המעבר. אבל זה היה די היסטרי, גם זה היה ג'ינגל מסריח כזה. אתם בטוחים שאתם יושבים? חזרה לעניין. אז על מה דיברנו? דיברנו על זה שהחברה הישראלית מתאפיינת ברמת המשק בריכוזיות מטורפת, אבל בעוד שבחלק מסוים מהענפים אנחנו רואים ניצני תחרותיות, בחלק אחר מההקשרים אנחנו לא באמת רואים. אגב, עוד ענפים שיש בהם ריכוזיות זה כמובן שוק המזון לסוגיו. למרות ניסיונות מאוד נואשים של בגסי להרים ראש. אתם מכירים את בגסי? לא. לפי המבט החלול, לא. בגסי. בגסי זה חטיפים של... בגסי ובמבה בולי. באמת, במבה בולי. אני לא רוצה... כן. שמחלקים בבית כנסת. לא, היום יש במבה בולי. בסדר? עכשיו, יש פה בעיה, דרך אגב, בריכוזיות, כשאתה בא ואתה אומר ריכוזיות באינטרנט. זה פועל יוצא מתשתיות, זה מה שאתם אוהבים לקרוא לו מונופול TV וכאלה. אותו דבר קיים ברמה מסוימת גם במזון, אבל לא בגלל ה... יותר בעניין של קווי הפצה. תחשוב על זה שלחברה כמו קוקה-קולה יש אחיזה מטורפת בשוק הישראלי, כי יש לה כבר קווי אספקה לכל מקומות בארץ. אותו דבר לעניין המאפיות, דברים מהסוג הזה. מאוד קשה, כן, אנג'ל, מאוד קשה לחדור לשוק הזה, אם אתה רוצה עכשיו לפתוח מפעל קטן, הדרך העיקרית שלך לעשות את זה, אתה יודע איך נכנסים מהדלת האחורית בהרבה מקרים? אם אתה רוצה לפתוח מפעל מזון, עוגיות עניינים? <אז> חברה קרוסה. או מותג פרטי, אבל אז טוחנים לך את הצורה. מותג פרטי זה גם דרך, כי יש את האינפרסטרקצ'ר של רמי לוי וכן הלאה, אז אתה יכול, מה שנקרא, לשבת עליו בחלק מהמקרים. אבל זה לא פשוט בכלל, והשוק הזה הוא לא טריוויאלי בכלל. ו... כן. שוק הרכב זה מאוד פשוט, זה מיסים. נטו מיסים, אחי. המיסים שוחטים את הנשמה. עכשיו, ברגע שמתווסף לך מס למוצר שבהגדרה יש לו רכיב יקר, אנחנו מדברים היום על כלי רכב חשמליים, אז זה אז ברגע שהורידו את הטבת המס, כי זה הופך להיות מיינסטרים לאט לאט, היום כבר בערך, לדעתי, רבע מכלי הרכב הנמכרים הם חשמליים, אתה מגיע למקום הזה. עכשיו, מה שהולך להיות מאוד מעניין זה שכל כלי הרכב יהיו חשמליים, או חלק מאוד גדול מהם, לאן אנחנו נגיע ברמת תעריפי החשמל לטעינה ביתית. לא נראה לי שזה יישאר אותו דבר, כי המדינה תצטרך להשלים את התקציב שלה. מקומות אחרים. כן, כן. תראה, אני לא יודע איך אתם תשרדו כשאתם תהיו בני 40, אם אתם לא תעבדו כמו חמורים. אומר לכם דוגרי, אתה צריך כל היום, אחי, להגיד, וואו, וואו, אני חייב לעשות עודו. חייב, חייב, זה החלום שלי. תגידו לך, עזוב, איזון, בית, חיים, עבודה, דברים כאלה, צריך למצוא דרך אחרת. אני אגיד לך? זה לא פשוט. עכשיו, אגב, כי הפיקנטו עולה לך היום מאה אלף שקל, אחי. אתה ידעת את זה? אחי, מאה אלף שקל, כי הפיקנטו. לא, אני לא מבין את זה. זה כמו שאני אלך לסופר, אני ארצה לקנות לחם אחיד, וכולי שבעת אלפים שקל. זה הדבר הכי בסיסי שיש. לא, אחי, זה אוטו, זה אוטו, זה אוטו, שאם אני בא איתו, לפגישת עסקים, אף אחד לא סוגר איתי. ועכשיו נשאלת השאלה, למה מאה אלף? עכשיו, מה שקורה בעצם, שעושים את העלאות המחיר בעת המיסוי באופן, באופן דיפרנציאלי, זאת אומרת, יוצרים מצב שבו אתה משלם כל כך הרבה מס על פיקנטו, שזה כבר לא משתלם לך, אחי. אתה כבר קונה איזה BYD, איזה משהו, אתה אומר גם ככה... נכון, נכון. אגב, אגב, שאלת טריוויה, שאלת טריוויה, מה המכונית הזולה בישראל? החדשה כמובן. עד שזה מעניין, לא, תן לי דגם ספציפי וכמה זה עולה? לא, המכונית אז עולה ביותר יש אחת שהיא נתנו אינפימי כמה היא עולה? איזה 80-90? איזה... אני יודע איזה מכונית MG4 וצ'רי עולה לך 80 אלף? אמרת כמה פיקנטו עוד הרבה מהם. נכון. או שזה עולה פחות. כן, אבל איזו מכונית? לא אמרתי כמה מחיר. איזה מכונית? חבר'ה, יש לכם הזדמנות פז כי הגעתם לשיעור והשקעתם? יונדאי ה-10 ידנית. 78,000 שקל. יש כאן אנשים שאין להם רישיון על ידני? זה לא הדור עדיין, נכון? הדור הזה עוד למדו על ידני? יש לכם רישיון על ידני? לאחיינים שלי יש רישיון על אוטומט, לחניות שלי יש רישיון על אוטומט. כבר הוספת להם 20 אלף שקל על הרכישה. מעניין. אתה לא? באמת? לא, אבל אם אתה רוצה... אני, לי היה 206, חבר'ה, לי היה 206 ידנית, וזה אותו כיפי בטירוף, אפילו שהוא היה עגלה. אין על ידני, אין על ידני, לא מבינה. אבל כנראה בגלל שאני מבוגר. זה הבעיה, אני מבוגר. מה? אז הנה, היי עשר ידנית, בשבילך. לא צריך לעמוד עורקה. נכון. עכשיו את זליקה, אתם מכירים? <מח> לא. <מח> את, לי היה 206 ידנית, וכשהיא מתה, אז euh, היו לי, זה בדיוק היה קצת אחרי שהתחילו לי בעיות בברר, שחיקת סחוס, אז אמרתי, יאללה, הגעתי לגיל העמידה, אז קניתי אוטומט, אבל משעמם אותי רצח, אני שונא מכוניות אוטומטיות, אבל אין ברירה. שונא, זה משעמם אותי. פעם, אני מעדיף, כאילו, אני דפוק בראש, אני מעדיף עם כאילו i10 ידנית על מרצדס SSLK אוטומטית, אני דפוק. פרופסור ירון זליקה, הוא אחת מהדמויות האקדמיות הציבוריות והמשמעותיות, למרות שהוא נפל על הפנים עם ידיים בכיסים בקמפיין הפוליטי שלו, תקשיב, זה די מטורף. כן, כן. ולדעתי גם הוא כריזמטי בצורה בלתי רגילה, בהינתן זה שהוא רואה חשבון. תחשוב על זה, הוא רואה חשבון, די! והוא ענה לך? איזה חמוד! כן, בטח, מכיר, מגש הכסף, כן. זה... מגש הכסף מאוד מעניין, למי שמעניין אותו ללמוד על הריכוזיות ולא ממצגות, מאוד מעניין. נכון, זו פצצה. אני עשיתי בזמנו שיתוף של הזה, ועשו לי, חסמו לי את ההקלטה, כי זה זכויות יוצרים. אבל אני איתך.

די! חמוד. איזה חמוד. אני לא מכיר אותו ברמה האישית. אני יצא לי לפגוש אותו פעם אחת, כשעשינו סקירה של תוכנית החשבונאות בעמק יזרעאל, אז הוא היה מהסוקרים המבקרים, שאל שאלות וזה, ובאמת... התחושה ממנו דווקא הייתה של מישהו מאוד מקצועי, אבל נעים. כאילו, לפעמים, לחלק מהחבר'ה, בגלל שהוא באמת, יש לו עמדות מאוד נחרצות לגבי המשק הישראלי, ופירוק מונופולים, והוא לא פראייר בכלל, אז לפעמים אתה יכול להתרשם שהוא לוחמני, אבל כאדם, אני התרשמתי באמת מאוד לטובה, אבל זה יפה. אתה חייב לעוף? יאללה, מה יש לך בתל אביב? מה יותר טוב מאשר להיות פה? סיבה, יאללה, דינר. עכשיו, <laughs> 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 <clears throat> בואו ננסה לטפח לנו קצת השערות הגיוניות לגבי ähm, הסיבות ליוקר המחיה, ככה על פי דברי זליקה, נתעלה באילנות גבוהים. כן, בבקשה. אז äh, איזה הסבר לדעתכם, כי צריך לקרוא על זה אבל איזה הסבר לדעתכם הוא מעניק? האם עלויות גבוהות של חומרי גלם? האם עלויות אנרגיה גבוהות בעקבות תלות במדינות עוינות לגבי אספקת גז ודלק? האם ריכוזיות גבוהה in the משק? שוב, תחשבו, זה הסיבות שהוא נותן, או הכל נכון. מה הסיבה, או כל התשובות נכונות כמובן, כן. שזה אותו דבר, שזה אותו דבר, כן. אז מה דעתכם? התשובה היא שלוש. זה חלק מהעניין שאם אנחנו מתמקדים בהיבטים של ריכוזיות, אז אנחנו לא דנים בהשפעות הנוספות שכמובן יכולות לקרות בכל מדינה, כאשר יש עלייה בעלויות חומרי גלם, אנרגיה וכן הלאה. אנחנו מדברים בעצם על הגורמים הכלכליים שמובילים לכך שהמחירים הם יקרים באופן מה שנקרא לא טבעי, או באופן שבו חברות מנצלות את כוחן, וזה נובע מריכוזיות בהקשר הזה. טוב, אם אתם רוצים עוד אינדיקטורים, יש לכם מזל. יום הטוב שלכם הגיע, אינדיקטור מספר 9, יחס חוב לתוצר. מי שדיבר איתכם על זה לא מעט, שמו היה יניב משה, נכון? דיבר איתכם על זה מלא, אתה היית פה גם. כן. יחס החוב לתוצר הוא אינדיקטור כלכלי חשוב לחוסן המשק, זה מאוד הגיוני. חוב חלקי תוצר. עד כמה החוב מהווה ביחס לתפוקה המשקית באופן עקרוני. הנתונים הללו מעודכנים ל-2020, or latest available, ואפשר לראות את ישראל שנמצאת ב-73%, לעומת ארה״ב 160%, יפן, וכמובן, אם בא לך לשבור צלחת, אתה נמצא במקום מאוד גבוה. תאמין לי, היוונים האלה משוגעים על כל הראש. משוגעים על כל הראש. אתה... זה פשוט הזיה. עכשיו, אנחנו נמצאים במקום מאוד טוב, אנחנו מדברים על משמעת תקציבית בהקשר הזה, אבל יש לזה גם כמובן לפעמים חסרונות וביקורות. אתה תמיד יכול לבוא ולשמוע כתלות במדיניות שאתה דוגל בה, גם על זה יהיה לנו פרק בקורס. למה לנו להיות במקום כל כך טוב מבחינת משמעת תקציבית, אם אנחנו יכולים אולי במחיר מסוים להגיע ליחס חוב תוצר של מדינות למשל כמו קנדה או כמו בלגיה, למה לא? למה לא? מה רע שם? או אוסטרליה, למה אנחנו כל כך רוצים להיות בצד הממושמעת תקציבית? בדיוק, בין היתר, בין היתר. נכון. אתה צריך להיערך. נכון. זה גם סוג של מעגל שמזין את עצמו, הרי אתה יודע, זה כמו מינוס בבנק קצת. אתה מתרגל, אתה מתרגל לזה ואתה תרצה רק לנפח את זה, ואם המחוקקים בכלל יהיו בכיוון הזה, אז המדרון הופך להיות מאוד חלקלק. שאלה 11, יחס חוב תוצר. שאלה קלה, שמיועדת לחבר'ה במהירות כפול 2. ככל שיחס החוב לתוצר גבוה יותר, האיתנות הפיננסית של המדינה מתחזקת, התוצר של המדינה גדל, כל תקציב המדינה פח אשפה על גלגלים, האיתנות הפיננסית של המדינה נחלשת. שלוש וארבע. בהכרח, אם הוא לחלוטין! נכון. ברור. שלוש לא נכון, מעבר לעובדה שיש בהגדרות כאן ניהול, כושל, לחלוטין, אוטומטית כל מילות האזהרה, כל נוריות ה... אל תבחר בי, כן? קצת מזכיר את האקסיט. הנקודה המרכזית כאן... היא שכשאתה בוחר ביחס חוב תוצר גבוה, זה בהרבה מקרים פועל יוצא ממדיניות מכוונת שיש לה מטרות אחרות, שבאות על חשבון כל דבר עם עלות אלטרנטיבית. למשל, לא יודע, לספק יותר שירותים ציבוריים, וואטאבר, לשפר רווחה, לחלץ בנקים שקרסו, זה לא באמת משנה. קליק. תשובה הנכונה היא ארבע, יש פה חפירה, אתם לא בטוח צריכים אותה. <אז> יש, יש, יש לך אינדיקטורים שמדברים על גירעון אה, תקופתי ביחס לחוב המקורי, יש לך גירעון ביחס לתקציב המוגדר מראש, יש לך כל מיני יחס חוב תוצר עדיין, כי אינדיקטור כלכלי כללי הוא מקובל לדבר עליו, אה, אבל הוא לא חזות הכל וזה נכון. יש לנו כאן גרף שמראה התפתחות של יחס החוב לתוצר בכל מיני מדינות נבחרות. אפשר לראות את יפן, אם אתה אוהב אותם. יש לי, אחייני שלי, יש לו פטיש ליפן. אתם מכירים, יש לכם כאלה בשכונה? לא, אבל עם כל האנימה גם וזה, אתה מתחפש? אוקיי. Okay. United סטייטס וקנדה, וכאן אני רואה את ישראל וגרמניה. מקום יחסית טוב, ואנחנו נראה איך בקורס הבא של יניב משה, הוא יראה להם איך הגרף הזה קופץ אל השחקים. בינתיים, זה הסיפור, שאלה 12. Oh, oh, oh. שאלה מעניינת, ובעיקר הרלוונטיות שלה למבחן מעניינת אותי, כי מן הסתם, כשאתה אומר, שייקה, איך זה יופיע במבחן, אתה לא מצפה שעכשיו נשנן גרף, נכון? לא נשמע סביר, צודקים, אבל כן מצופה שנבין באופן... אבל כן מצופה, תודה לך, כן מצופה שאנחנו נדע באופן כללי האם המדיניות של הניהול והמשמעת התקציבית בישראל היא באופן כללי, במקום טוב או במקום רע, ביחס למדינות מפותחות אחרות. <אח> יש כאן חלק מההגדים שהם לא לגמרי נכונים או עדכניים, וצריכים להתאים את עצמם ברוח התקופה, כמו הורדת דירוג האשראי של מודי'ס וכן הלאה, אבל יחד עם זאת, כשאני מסתכל על עשורים אחרונים, בסדר? פנימית במדינה ובהשוואה למדינות אחרות, בסדר? האם ככלל זה מעיד על משמעת תקציבית גבוהה או נמוכה? גבוהה. עכשיו אני רוצה להציג כאן שתשובות אחת ושלוש כבר לא מאוד עדכניות, בסדר? אני צריך להעיף את הדבר הזה. Okay. כן, נקרא לזה. כן, נכון. בלי משתפר. והנה סיכום ביניים לאינדיקטורים כלכליים. למי ששואל, שייקה, בוא, חפרת הרבה, בוא, דבר איתי. צמיחה, שיעור אבטלה, יחס חוב תוצר, התפתחותם, תוצר לנפש, ג'יני עוני, פריון לשעת עבודה, לכידות חברתית, ריכוזיות ויוקר מחיה. זאת כמובן טבלה מאוד בסיסית, היא לא מעוררת דיון מאוד משמעותי, אבל יש לנו כאן את הממצאים העיקריים הקשורים לאינדיקטורים הללו, וגם שיפור, שימור ומה אנחנו היינו רוצים לראות, זה מופיע גם באופן כללי. יופי. יש כאן עוד כל מיני שאלות שקשורות בטבורן לנושא של שיעורי השתתפות בשוק העבודה. אנחנו מכירים את השאלות האלה, אני רוצה למצוא שאלה מעניינת. או, oh, שאלה 14 היא שאלה קלאסית למבחן, כי היא שאלה חישובית. אתה רוצה לפעמים חישובים. בשוק מסוים קיימים, זה יותר קשור לתכנים של השיעור הקודם, אני מודה, אבל מה אכפת לנו להתנסות בזה קצת? בשוק מסוים קיימים 48 מובטלים, ומספר המשתתפים בשוק העבודה הוא 480. אם ידוע שמבין אלו שלא הגדירו את עצמם כמשתתפים בשוק העבודה, עשרים התווספו למעגל מחפשי העבודה ושנים עשר מתוכם מצאו עבודה, מהו שיעור האבטלה העדכני? זה משחק מאוד קטן עם מספרים, שהמשמעות הבסיסית שלו זה לראות אם אני מכיר את ההגדרות. עכשיו, שיעור האבטלה, בואו נזכר קודם בהגדרה שלו. איך הוא בנוי שיעור האבטלה? כמות המובטלים, נכון? אלה שמחפשים, משתתפים בשוק העבודה, אבל לא מוצאים. ביחס לסך המשתתפים בשוק העבודה, נקודה. בסדר? אם אתה לא מחפש עבודה, זה לא מעניין. ואז אנחנו אומרים, טוב, אז אני צריך בסך הכל שני ערכים. לדעת כמה מובטלים יש, כמה משתתפים בשוק העבודה יש, ומה הפרופורציה ביניהם, ואתה גולדן, כמו בשיר, גולדן בראון. בואו נראה איך זה עובד. אז רגע, לאט שייכוני, כמה משתתפים בשוק העבודה יש פה? מכנה מצב חדש, עדכני. היו 480, ועכשיו יש עוד עשרים, התווספו למעגל, אוקיי. ומה אתה אומר מבחינת המובטלים? היו ארבעים ושמונה, אני רואה עוד מובטלים. נכון, עוד שמונה מובטלים. ואז יש לי את המונה ויש לי את המכנה, מספר מובטלים עדכני, מספר מחפשים עדכני, ואתה כמובן מאוד שמח על זה, קבל. מה אתה עושה? אני אספר לך. מספר המשתתפים בשוק העבודה הוא 480 פלוס 20, בסדר? בעקבות התווספות של 20 אנשים למעגל מחפשי העבודה, nicely done. 12 מתוכם מצאו עבודה, זה אומר שנוספו עוד 8 מובטלים. מספר המובטלים, 56. שיעור האבטלה החדש, לפי ההגדרה, היחס בין מספר המובטלים למספר המשתתפים בשוק העבודה יהיה 11.2, nicely done ו-nicely done. אגב, השאלה הזו במקרים רבים היא שאלה שאתם כיתה קטנה כזאת, שאוכלת בוריקה, אבל כיתות רגילות שלא אוכלות בוריק, הן אומרות, שי, לא הבנתי כלום, אבל לכם זה קל, כי אתם מבינים מונה מכנה, אתם מבינים כמה מובטלים יש אל מול כמה משתתפים בשוק העבודה נקודה. בהנחה שהם מחפשים לא משנה אם מצאו או לא מצאו, והפרופורציה ביניהם היא לב הסיפור בשאלה הכמותית הנחמדה הזו. יופי. שאלה טובה, אתה בסך הכל רוצה להעריך כמה יש לך שהם לא משתתפים. זה הדבר המרכזי. ואז אתה, כן, אז אתה יכול לדעת כמה מועסקים יש לזה קל לראות, ואז אתה עושה את המשלים, כן. לדעת אם אתה מחפש אקטיבי או פסיבי זה מאוד קשה. אוקיי. Okay. שאלה 15, גם שאלה יפה, מאוד יפה, נכון? אתה מתלהב? היא אומרת כך, אגב, איך הבורקס אה, פה באולגה יבש? נראה לי בורקס פתאום. במדינה א', החוב הממשלתי הוא 3,000 והתוצר 4,000. במדינה ב', וואי, איזה שאלה קלה שמשמור. אני אגיד לך, השאלות כאן לא מתואמות לרמה שלך, שלכם. הן לא מתואמות. הן מתואמות לכיתה, אני אומר לך, של קיסריה, שהם לא עושים מסטיק תוך כדי באוזן, שיש כאילו גורמים אחרים שמעכבים את ההבנה ויוצרים רמת קושי ראויה שלא מרגישה לנו כמו בדיחה. אתם לא, אתם ילדים טובים, חלק פה פותרים מבחן בחשבונאות, חלק פה מפתחים את ההמצאה הבאה, חלק פה אוכלים בוריק, כולם בעניינים, זה מאוד קל, אבל אין ברירה, בואו נוודא. במדינה, כי החבר'ה בבית מצקצקים בלשונם. במדינה א', כולנו יודעים מה החוב, גם במדינה ב', ועכשיו השאלה. ברמת אינדיקציה, מי נמצאת ביחס חוב תוצר טוב יותר? ברמת אינדיקציה, כי אתה תמיד יכול להגיד, שי, תלוי, בנסיבה, תההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההה ברמת אינדיקציה העולה מהקריטריון הספציפי, מי במצב יותר טוב, א' או ב'? ז'י. שאלה 16, או, oh, שאלה יותר מעניינת. אם אני מצליח לשפר את הלכידות החברתית, תזכיר שנייה לכידות חברתית, אני מייצר מצב שאתה מתערב במערכת החינוך הכללית, אתה לא נכנס רק, לתוך העולם שלך מבחינת שכונות, נעשה איזה פיזור אוכלוסייה, נציע לך אולי דירות בהנחה באזורים שמנותקים משכונת האם, נשלב אותך איכשהו אולי בתפקידים מסוימים רלוונטיים בצבא, וואט אבר. אז למה אפשר לקשר את הלכידות החברתית בקשר ישיר? האם לשיפור או קיטון במדד הג'יני? אתה מכיר את ג'יני? אתה הולך לקרוא לג'יני? שיחה עם ג'יני? <laughs> הגדלת התוצר המקומי, GDP, הגדלת התוצר המקומי לנפש, פר... 아, קראנו לזה GDP, ושיפור במרקם החברתי, או הכל שטויות, פו יותר נרות. נו, זה קל. הכל הכל, יאללה שם. כאן כתבתי משפט, מה זה רומנטי? אם כולנו יפעל יחד, איזה רומנטי אני. יופי. זהו! אנחנו סיימנו את התכנים המוגדרים למפגש הזה. ג'ידי, נראה. תפסיקו לעבוד, אבל... אה, הנה... רבותיי, אנחנו את החלק הזה במפגש נעצור כאן! אה, אני רוצה להודות במידה רבה לצופים בבית, במידה משמעותית לנוכחים באולפן שלכם הכי טוב בעולם, ושבוע פאנן, שיעור הבא, אנחנו נדבר על תקציב הממשלה. אתה חולה על תקציב הממשלה. אתה יודע. סביר, סביר מינוס, אבל יהיה כיף. אז see you soon, peace out, take care ואם אתם צופים במהירות כפול שתיים והגעתם עד פה, אין עליכם.